סולחה גדולה כאן בשידור חי באולפן צינור לילה. לפני שניגש לסולחה עצמה, בואו נסביר על הסכסוך הגדול של השנה. אנחנו מדברים כמובן על הסכסוך בין אריה פוליש לאמיר אמבטיות. הכל החל בסדרת הסרטונים המופלאה של אדון פוליש בעד צביעה ברולר ונגד צביעה בהתזה רחמנה ליצון. בואו נזכר. אנחנו פה רואים אמבטיה שעברה צביעה בהתזה, ואני חזרתי 1,000 פעמים בכל הסרטונים שלי, אסור לצבוע בהתזה, ריבונו של עולם. תראו איך זה מתקלף, תראו איך זה מתקלף, כמו נייר. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? התזה זה הדבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. כן, והביקורת הנוקבת הזו קוממה לאריה פוליש רבים בתעשיית האמבטיות, ביניהם אמיר אמבטיות, מבחירי צובעי ומשחזרי האמבטיות. זה הביא לאימות באמת יוצא דופן בעוצמותיו אצלנו באולפן. חיכינו לך פה שעה, שעה וחצי. חיכינו לך, מה ראשונים? מה זה פוליש? אתה פוליש, אתה לא אמבטיות, אתה פוליש. מאיפה אתה מבין באמבטיות? מה זה פוליש? אתה אריה פוליש. בחיים לא נתקלתי בך בעבודה שצבעת אמבטיה עם רולר. לא ראיתי דבר כזה. פינוק של אנשים שהם רוצים לעשות הלבשות. איזה פינוק? אתה לא יודע לעשות הלבשה ואתה לא יודע לעבוד עם פיסטולט ועם קומפרסור. אתה רוצה להקריד את הצלן. הוא פשוט הצלן. לא, אדוני, אדוני, אדוני. כל הארץ, ואני עובד גם במלונות באירופה, להבדיל ממך. אז קצת יותר גדול ממך, הייתי אומר שאני קצת יותר גדול ממך. אדון פוליש. הנה הוא אדון פוליש, אריה פוליש ואמיר אמבטיות איתנו באולפן. קודם כל לחיצת יד היסטורית, נכון? אפשר? יום כיפור, בכל זאת מחר. שנה טובה. אולי לא היה צריך להגיע לטונים שאליהם הגענו באימות האחרון כאן, ובכלל בפרשייה הזאת, שקצת אולי יצא מפרופורציות, מה דעתכם? אני חושב ש... תשמע, לכל אחד יש לו דעה, זה נחמד, טוב שהעולם שונה, וטוב שכל אחד יש לו דעה משלו, וכל אחד בדרך שלו. הגעתי למסקנה שיכול להיות שהוא גם צודק בדרך שלו. די, ואני... מה זאת אומרת? רגע, רוורס, מה זאת אומרת? אולי הוא צודק בדרך שלו, אבל הדרך שלי אני גם צודק. אוקיי, אולי אפשר לצבוע גם ככה וגם ככה בעצם? זה אמירה מרחיקת לכת, לא? הגענו להסכם שהחלטנו שהאמבטיות יציקה. ניתן לצבוע ולצפות אותם, ואמבטיות פח ניתן לעשות רק הלבשה. הבנתי. נכון, למרות שניתן לצבוע פח, יותר קשה, יותר מורכב, הוא יותר בעייתי. אפשר לצבוע פח. גם אפשר. אוקיי, אבל זה נראה... טוב, הסכמה בערך. באמצע. אמיר. באמצע. אמיר, כן. כן. משהו שאתה רוצה להגיד לאריה? מה אני יכול להגיד לאריה? לאחל לו שנה טובה, שימשיך בדרך שלו. רגע, אפרופו, יש טלפון שם למישהו, כי סיפרו לנו שמאז האימות באולפן, אתם עובדים נון-סטופ. זאת אומרת, אריה, איך הייתה העבודה מאז? אגב, אתם יכולים לענות, אם זה הזמנת עבודה. בבקשה, כאן יוצא משידור. אין שום בעיה. מי זה? הוא לא יודע, מי זה? תענה, לא בסדר, נראה. כן, שלום. אני מצטער, אני בלחץ ואני באולפן, אבל אני אתן לך, אני, מה, יש בעיה, באמבטיה האקרילית יש לך סדק, אני מבין, נכון? בסדר, אפשר אחרי זה גם. כן, אבל אני עמוס, עזבו אותי, אני לא יכול, לא יכול, אני עמוס, די, אני זורק את הטלפונים, לא יכול, אני עייף, גם בלילה, גם ביום, תחזיקו אותי, רבותיי, יש, אין לי יום, אין לי לילה, אני לא נח, עוד הופעה כזאת, אני אין לי יום, אבל אנחנו חברים. אבל מאז הפיוס, אנחנו דיברנו על זה שאולי כל אחד מכם יסכים לצבוע בשיטתו של האחר פעם אחת. אני מדבר איתך, כן, תמתין. רגע, הוא עדיין מדבר שזרקת את הטלפון. תמתין רק, רגע, אני באולפן. כן, אני איתך. סליחה, די. בהתזה. הייתם מסכים לצבוע איש בשיטתו של האחר? אני עדיין חושב שעם רולר לא ניתן לצבוע, אבל... תנסה, פעם אחת, נעשה כתבה מיוחדת. מה דעתך? נביא איזה אמבטיה לאולפן וננסה... כן, אוקיי, נעשה את הניסוי. ננסה את זה גם בהתזה, נעשה גם עם רולר ויחליטו מה שיחליטו, נקבל. חברים, אחרי שאתם הגעתם להסכמות והסכמתם ללחוץ יד, אני חושב שבאמת הסכם שלום אפשרי, אפילו במזרח התיכון, אנחנו נראה את זה בימינו כנראה. תודה רבה, תודה. בכיף, בכיף, אחלה. שנה טובה. שנה טובה וצום קל, מי שצא. תודה. שיילי שינדלר. או, איזה מזל שיש לי דוש. אימאלה.
אני חשבתי שאני מתה. את יודעת שהלקוח, זה לא היה מבוים. עמד ושמענו אותו מהספיקר פה אחרי הסיפור הזה. אה, הוא המשיך לדבר. כן. פחות, על זה אני הייתי אומרת. טוב, ידיעה אחת, הסרטונים שעשות היום ברשת, או עכשיו בוא נדבר על דברים מציעים. פחות. ידיעה אחת, הפילה מבחינתנו על רוב החדשות ש...